שלום חברים, אני שמעתי טענה בעייתית שטוענת שאין מוסר אובייקטיבי, כל אחד והמוסר שלו ויש בלאגן אחד גדול, אין מוסכמות חס ושלום לגבי המוסר, מה מוסרי לעשות ומה לא מוסרי לעשות. אני טוען שיכול להיות מוסר אובייקטיבי ורק צריך להיות מודעים לשבע חוקים שקשורים בעניין הזה. אז קודם כל צריך לחוס על כל רמות החיים, דומם, צומח וחי. אתם יודעים שגם הדומם יכול להתרבות, הדומם הוא יצור חי לכל דבר, פשוט ברמה של דומם. הצליחו לגרום לנחושת להתרבות. אוקיי, עד כדי כך לקחו אבן עם קורוזיה, קורוזיה זה כמו חלודה של נחושת, ופשוט מאוד העבירו את התהליך שבסופו נוצר עוד נחושת. אז עד כדי כך הצליחו לייצר נחושת, הצליחו לגרום לה להתרבות, אוקיי? כי גם הדומם הוא חי, ולכן אנחנו צריכים לחוס על כל רמות החיים, דומם, צומח וחי, לא להשחית אף אחד מהם, לא לשרוף אף אחד מהם, לא להפסיק את התכונות הטבעיות שיש להם. אז זה החוק כללי, אוקיי? לרחם על כל רמות החיים. ומה זה אומר בעצם? כשאתה תשחית משהו, אתה תקבל, תצפה לקבל השלכות רעות, אוקיי? פעולה שלילית, שתגיד לך או חוש ריח, או בחוש הטעם, או באיזשהו חוש, אתה תקבל חוויה רעה, חוויה לא נעימה, שהיא בעצם מצביעה על כך שאתה טעית בדרך. או שאתה תקבל את זה, או שתגרום לאחרים לקבל את החוויות השליליות האלה, או שאתה תעשה סיכון. סיכון זה מצב שאולי יזיק ואולי לא יזיק, אוקיי, אז למה לעשות את זה מלכתחילה? או שתעשה פעולה מיותרת, לך את הדעת, לכתוב לו עלה. עשית פעולה מיותרת. אוקיי, אז בואו נחזור על כל החוקים שקשורים בעניין הזה של מוסר אובייקטיבי, איך אנחנו דואגים להיות מוסריים כלפי כל רמות החיים. הדבר ראשון, עונג. כולנו רוצים לחוות עונג וכולנו שונים ייסורים. כולנו שונים ייסורים. על הבסיס המכנה המשותף הזה, אנחנו יכולים לבנות את רמות המוסר שלנו, אוקיי? לא לייסר אף אחד, לא לגרום נזק לאף אחד, לא להשחית אף אחד, אוקיי? כשאתה שורף משהו, השחטת אותו, את התכונות הטבעיות שלו, הוא הלך לאיבוד, בא במקומו תכונות אחרות, אוקיי? התכונות המקוריות שלו הלכו לאיבוד, ואז מה אתה מקבל? אתה מקבל אש, והאש הזאת יכולה לעשות לך כביעות, ומחנק, וגזי חמה, ונזק סביבתי, ומוות, אוקיי? למה? כי אתה השחטת את משהו, לקחת סוכר, אוקיי? קנה סוכר צומח, בשלת אותו, עכשיו הוא כבר לא צומח, הרסת לו את רמת החיים שלו, הוא ירד מהמדרגה שלו, מי צומח לדומם. השחטת את אותו, קיבלת סוכר, הסוכר הזה יעשה לך חורים בשיניים, ישחית אותך בחזרה. ככה זה, כל דבר שאתה משחית בטבע, אתה תקבל איזשהו סימן שאתה טועה בדרך, אתה תקבל או איסורי מצפון, או שתשתגע, או שתכאב לך, או שמשהו, משהו נזק יקרה לך, או למישהו אחר שמרגיש את החוויה הזאת. אז אנחנו יכולים לדעת מה זה מוסר אובייקטיבי, אוקיי? מהם שבע החוקים? אם מדובר בטוב מוחלט, רק חוויה נעימה, שלא גוררת אחריה גם חוויה לא נעימה, לא לי, לא לזולת, לא לאף אחד, לא משחיתה שום רמת חיים, אפילו שאין להם רגשות, לא משחיתים שום רמת חיים, לא דומם לא תמח לא חי, אז אנחנו מקבלים פה דבר שהוא טוב מוחלט, מוגדר כטוב, אוקיי? גורם לי הנאה, גורם למישהו הנאה, זה לא מיותר. אם זה לא היה גורם הנאה, זה היה מיותר. ואם זה גורם הנאה, אבל זה משחית משהו אחר, מאבד את התכונות שלו, הטבעיות לפני הזמן שלהם, זה פעולה הרסנית. אוקיי? אז טוב שהוא טוב מוחלט. דבר שני, יש טוב ורע שמרובב ביחד. טוב ורע שמרובב ביחד, זה כמו הקנה סוכר שדיברנו, אז זה מתוק בפה, אבל זה עושה חורים בשיניים. כי בישלת והרסת את הצמח, ולהרוס אותך בחזרה. טוב ורע שמעורבב ביחד הוא רע גמור. ואז יש משהו שהוא טוב ורע שמעורבב ביחד, אבל פשוט מאוד אין לך ברירה. אני עכשיו משתמש בטכנולוגיה הרסנית, אוקיי, זה פולט קרינה, והקרינה הזאת מסוכנת את העיניים, ויכולה לגרום לך לראות מטושטש, וחשמל הזה פועל על השחטה של עצים, אוקיי? פחמים, שריפה, חום מיותר, חום, מה זה מיותר? חום גבוה ומסוכן. אוקיי, כל המכשירים האלה נעשו על ידי חימום ויצירת כימיקלים והרס של משאבי טבע וכל מיני דברים כאלו, אז אני עושה פעולה לא טובה, אוקיי? אבל זה הכי פחות גרוע שאני יכול, כשאני מחשב, הפלאפונים האלה גם ככה קיימים, מה יקרה אם אני אשתוק? האם, הטכנולוגיה גם ככה קיימת, מה יקרה אם אני אשתוק? האם יהיה יותר נזק או יותר תועלת? אז אני אומר, יהיה יותר נזק מאשר תועלת, כי החוכמה הזאת היא לחיות חיים טבעיים, פשוט לא ידברו עליה. אנשים לא ידעו את החוכמה הזאת, ואז יהיה יותר נזק מאשר תועלת. אז לפעמים הכי פחות גרוע שאפשר, הוא טוב באופן יחסי, אוקיי? אז תזכרו את זה, הכי פחות גרוע, אם הייתי יכול לא גרוע בכלל, בוודאי שהייתי עושה את זה, אם הייתי יכול לתקשר בטלפתיה, ואם הייתי יכול לעשות פעולות כאלה של תקשורת, באופן שאני לא צריך את הטכנולוגיה הרסנית, אז בוודאי שהייתי עושה את זה, אוקיי?
אז זה הכי פחות גרוע. חוק רביעי, זה שיש רע גמור. רע גמור זה משהו שהוא מזיק, מכאיב, יוצר איסורים, אוקיי? יוצר איסורים ואין לו שום תועלת. כמו להדליק נר של חנוכה. ולקחת את האצבע ישר לנר ולקבל קביעה. עשית פה משהו שאין בו שום תועלת, אוקיי? לראותם בלבד. וקיבלת איסורים סתם. אוקיי, אז זה פעולה הרסנית, פעולה מזיקה שאין בה שום תועלת. לקחת פטיש, לדפוק בעצמך, סתם, להכאיב, ליצור, זה רע גמור, אוקיי? ואז יש סיכון, סיכון זה שבן אדם יוצר סיכון, או שזה יפגע או שזה לא יפגע. ליצור סיכון זה גם כן דבר, שוב פעם, אלא אם כן אתה יוצר סיכון, בלית ברירה, ואתה יוצר את הסיכון הכי פחות גרוע שאפשר, כי יש סיכויים, סיכוי שזה יקרה, סיכוי שזה לא יקרה, אם הסיכויים גרועים או נמוכים, ואין לך ברירה אחרת, אוקיי, אם אתה מוכרח לעשות את זה, אם אתה מוכרח לעשות רע, אז תעשה את הרע הכי פחות גרוע שאפשר. ואז יש חוק שישי, פעולה מיותרת. פעולה מיותרת, כולם יגידו לך סתם בזבזת אנרגיה. למה לעשות פעולה מיותרת? ללכת לעץ, לקטוף את העלה שלו. למה? למה זה? מה עשה לך עץ? למה לעשות פעולות מיותרות, אוקיי? פעולה מיותרת היא מיותרת כי היא לא מוסרית, היא פעולה סתמית, אל תעשה אותה, אל תדבר שטויות, אל תבזבז אנרגיה סתם, אוקיי? זה פעולה מיותרת. פעולה מיותרת זה פעולה של בזבוז אנרגיה, לשווא, סתם בלי שום תועלת. ואז יש את החוק השביעי. החוק השביעי למעשה אומר דבר כזה. אם בא מישהו ואומר לך, אם אתה לא תפשע, אני אפשע יותר גרוע ממך. אני אעשה משהו יותר גרוע ממה שאתה תעשה. או שאתה תהיה פושע, או שאני אעשה פשע חמור יותר. מה אתה תגיד לו במצב כזה? או שאתה תפגע רק בעצמך, ואני, אם לא תפגע בעצמך, אני אפגע באמא שלך, ואבא שלך, וסבא שלך, ודודה שלך, והילדים שלך, וחברים שלך, אני אפגע בכולם, אם אתה לא תפגע בעצמך, אוקיי, חס ושלום. או הפוך, אומר לך, תפגע בכלב הזה, אם לא, אני אפגע באמא שלך, משהו כזה. דברים כאלו שאומר לך להיות פושע, כאן חברים, אני לא נכנס לזה, אתה רוצה לפשוע, לך תפשע, כאילו לא סיפרת לי את זה. אתה רוצה ללכת לפגוע בכלב, לפגוע באמא שלי, לפגוע בדודה שלי, זה לא מעניין אותי. אני לא אהיה פושע כדי למנוע ממך לפשוע. וההיגיון פה הוא היגיון מאוד פשוט. תארו לכם שהוא היה הולך פוגע באמא שלי בלי להגיד לי. מה הייתי עושה? הייתי אומר לו, למה פגעת? בוכה, הוא רואה שהוא גרם נזק, איסורי מצפון. זה מה שהוא היה חווה. הוא היה חווה, טעיתי בדרך. גרמתי לבן אדם לסבול, הוא בוכה עכשיו וטעיתי. אוקיי? אז זהו, הייתי נותן לו פשוט לחוות את זה. אחרי המוות אין שום דבר. כאילו זה לא שיש גן עדן, גיהנום או דברים כאלו. זהו, לא אכפת לו. לבן אדם שמת, לא אכפת לו. זהו, הלך. אנחנו רוצים לחיות בגלל שכיף לחיות, אמור להיות טוב לחיות, אנחנו יכולים לתקן את העולם, לגרום לחיים טובים יותר. זה הסיבה שאנחנו רוצים לחיות, אוקיי? לשפר את האיכות חיים, להשפיע טוב בסביבה, להרגיש סיפוק, הנאה מפעולות חיוביות וטובות שעושים. אז אתה רוצה להרוג, לפשוע לזה? בעיה שלך, אתה תסבול את האיסורים שהטבע מגדיר בעניין הזה. אני לא אהיה פושע בשביל שאתה לא תהיה פושע. זה מה שאני חושב, ויכול מישהו אחר ולא להגיד מה, תעשה פה את החוק שמה שהכי פחות גרוע. אם אתה תעשה את תהיה פושע קטן במקום שהוא יהיה פושע גדול, זה לא פחות גרוע? לא, זה לא פחות גרוע, ולמה? מכיוון שאם אתה תגיד לו ככה, אתה רוצה לך תפשע, אני לא אעשה שום פשע, אני לא מוכן להיות פושע, אני לא מוכן לקחת אחריות, יש סיכוי שהוא יגיד לך, יודע מה? זהו, לא צריך, אני מרחם עליך והולך. גרמת לו, הוא רצה לגרום לך להיות פושע, ואתה החלטת שאתה לא מוכן לשתף עם זה פעולה, הצלת אותו. אז בגלל שיש סיכוי שזה יקרה, עדיף פשוט מאוד לא לקחת חלק בפשיעה. אני עצמי יהיה בן אדם טוב, וכולם יראו וילמדו ממני, אין סיבה לפגוע בבן אדם שהוא טוב באמת. אני אספר לכם סיפור, בקינוח, פעם בא אליי מישהו ואמר לי, התחיל לדחוף אותי וזה, אמרתי לו, תשמע, אתה תרביץ לי, אני לא אחזיר לך, ואתה תרגיש בסה שקטע בן אדם שלא עשה לך שום דבר. הוא המשיך לדחוף אותי, המשיך לדחוף אותי באיזשהו שלב, הוא הוציא לי עלה. אמרתי לו, אתה תקע אותי ואני לא אחזיר לך, ואתה תרגיש בעשה שקטע בן אדם שלא עשה לך שום דבר רע. אז הוא אמר לי, מעלה ככה, יודע מה, אני מרחם עליך והלך. ואמר, כבן אדם שהוא טוב באמת, אף אחד לא ישנא אותו, אף אחד לא ירצה להחיב לו, אף אחד לא ירצה, אני טוב באמת, אתם מבינים? אז זה הדרך, לא להיות פושעים. עד כאן היום חברים, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. אל תשכחו לתת לייק, זה עוזר לאלגוריתם של יוטיוב לפרסם את הסרטונים. דרך חיים, ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב ומשמעותי ומעניין יותר.
אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, לעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית עם יותר מהטבע.